Маша Скибенко, Мало Атлес, Тейк Ту. Ще се швай. Енсен Буша. Тишим сантиметър. דדליפט כמו 15, 20 קילו, 5, פלטה של 2.5. סיים שיט בצד השני. 70 קילו בסך הכל. ואייר סקוט. עשר שניות, תשע, שמונה, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחת, ציר הדרך. אחת, שתיים, שלוש, ארבע,
אני אוהב להראות, כאילו, נמצא לי עונה בפרק שלה, עוד 3 דקות, משה. עוד 40 שניות, משה.
הלאה. נגמר. אז עשית 10.